שלום לכם וערב טוב, שנה אזרחית חדשה, מתחילים את ינואר עם מזג אוויר חורפי, טמפרטורות רגילות לעונה, זה אומר שדי קר, גשם מדי פעם, לא משהו דרמטי, עוד מעט נעבור על כל הימים ונראה מתי ואיפה, אבל זה גם הזמן לסיכומים. אז השירות המטאורולוגי עשה סיכום לשנת 2021, מסתבר ששנת 2021 הייתה חמה מהרגיל והיא הרביעית החמה ביותר, מאז החלו המדידות. בואו נעבור למה שצפוי לנו הלילה. הלילה יכול לרדת גשם, בעיקר בדרום הארץ ובמרכזה. חשש מפני שיטפונות עדיין קיים, גם הלילה, גם מחר. אלה הטמפרטורות, 9-7 מעלות בערים, 9-12 לאורך מישור חוף, 8 בצפון הנגב, 12 מעלות באילת. אמרנו גם מחר, ירד מדי פעם גשם מקומי, בעיקר במרכז הארץ ובדרומה. לכן החשש משיטפונות באזורים הדרומיים קיים גם מחר. אלה הטמפרטורות למחר, 11-12 מעלות בהרים, לאורך מישור חוף 15-18, בצפון הנגב 16, אילת 20 מעלות, והתשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים, מראה לנו שסימני החורף נמשכים, בכל הימים הקרובים יכול לרדת מדי פעם גשם, אמרנו הלילה ומחר בעיקר בדרום ובמרכז, ברביעי יכול לרדת גשם בעיקר בצפון ובמרכז, רביעי אחר הצהריים כבר לא ירד גשם, שלישי גם צפון ומרכז, לא משהו דרמטי, לא הייתי משנה תוכניות, אבל מדי פעם יכול לרדת גשם, שישי כבר עלייה בטמפרטורות והשמיים יתבהרו. עד כאן וערב טוב.